בוקר טוב רבותיי, ערב שבת קודש פרשת בו. היום הוא יום הפטירה של סבא רבא שלי, רבי יוסף משש, מסס, זכר צדיק לברכה. אנחנו נזכיר בעזרת השם באמצע הדברים משהו ממידותיו. ברשותכם, אני רוצה לגשת לחמישי של הפרשה. החמישי של הפרשה עוסק בציוויו של משה רבנו לעם ישראל להכין את ענייני קורבן הפסח. עכשיו, הציווי על קורבן הפסח הוא לא מתחיל בחמישי, אלא הוא מתחיל לפני כן במה שמכונה פרק י"ב. בפרק י"ב הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, אומר השם משה ולאהרון בארץ מצרים לאמור, החודש הזה לכם ראש חודשים ראשון ולכם לחודשי השנה. ואז דברו אל כל עדת ישראל לאמור בעשור לחודש הזה, ויקחו להם איש שא לבית אבות, שא לבית, ובמעט הבית להיות נישא, ולחכו שכנה וכו'. ואז כל הלכות קורבן הפסח, שימו לב, מפסוק ג' עד פסוק ט"ו, שאז מתחילים לדון בדיני המצות. כלומר, כמה פסוקים? 12. יפה. ואז מגיע הציווי, שימו לב, בחמישי. ויקרא משה לכל זקני ישראל, ויאמר עליהם, משכו, וקחו לכם צאן למשפחותיכם ושחטו הפסח. ולקחתם אגודת אזור ודבלתם בדם אשר בסף, והגעתם אל המשקו ואל שתי המזוזות בדם אשר בסף וכולי. עד איפה? עד פסוק כ"ה. כלומר, מפסוק כ"א עד פסוק כ"ה. כמה פסוקים? 4 פסוקים. מה ברור? שימו לב, בציווי של הקדוש ברוך הוא למשה יש 12 פסוקים, בציווי של משה לעם ישראל יש 4 פסוקים. מה ברור? מה קרה כאן? כן? שיש פה פער, כן? לכאורה בין הציווי לבין העברת המסר. אז ברור הדבר שזה, כמובן לנו שזה לא כך. ויש כמה וכמה הבדלים בין הדברים. והפרשייה הזאת היא אחת הפרשיות שהרב הירש ככה מעריך ומסביר שבעצם אתה רואה פה שהייתה תורה שבעל פה. כי בעצם ברור שחלק מהדברים נמסרו בעל פה, חלק מהדברים שמשה אומר, הקדוש ברוך הוא לא אמר לו. לא כתובים בתורה. אז מאיפה משה אומר אותם? כי היו בתורה שבעל פה. אנחנו נעסוק באחד הפרטים הללו. בציווי מה כתוב? תסתכלו בציווי. מה כתוב? ויאמר השם משה וכו', דברו אל כל עדת ישראל לאמור בעשור לחודש הזה. אז למי משה רבנו צריך לדבר? הוא צריך לדבר לכל עם ישראל, נכון? פרק י"ב פסוק ג' משה רבנו מצטווה לדבר אל כל עם ישראל. מה הביצוע? ויקרא משה לכל זקני ישראל וכו'. מי חסר? כל העדה. כל העדה. אז מה קרה פה? מה קרה? הוא מדבר לזקנים שלמדו את העם. כלומר, משה רבנו לא עושה בדיוק מה לכאורה מה כתוב, דברו על כל עדת בני ישראל. משה רבנו קורא רק לזקנים. מה קרה? מה? דברו, זה אתה ואהרון. נכון. ופה כתבו משה. נכון. עוד ש... אז מה קרה כאן? אז באמת זה לא קשור כל כך לקורבן פסח שזה יהיה עיקר הנושא של השיעור, אבל זה מדרש נעים ונחמד, לכן ברשותכם נתעסק. המדרש פה, אנחנו נעסוק במדרש על הסדר, על הפרשייה. אומר המדרש, ויקרא משה לכל זקני ישראל, הדאות הכתיב ב60 חוכמה ואורך ימים תבונה. אנשים יש 60, כן, זקנים, הם חכמים. למה זכו הזקנים שיגאלו ישראל על ידיהם? למה באמת הזקנים פה מופיעים כאן?
אלא, בשעה שנגלה הקדוש ברוך הוא אל משה בסנה, אמר לו, לך ואספת לזקני ישראל. כיוון שבא משה, מיד, וילך משה ואהרון ויעשו את כל זקני בני ישראל. ואומר, ויאמנה. אמר הקדוש ברוך הוא, הריני פורע לזקנים אז שעשו את ישראל להאמין בשמי. בשעה שאמר משה, ואומר להם, אלוהי אבותיכם שלחני אליכם, אילו לא קיבלו את הזקנים, אילו לא קיבלו הזקנים, כלומר, כשמשה רבנו בא בפעם הראשונה ומדבר אל עם ישראל, מה היה קורה אם לא היו מקבלים הזקנים? אם הזקנים לא היו אומרים בסדר, אף כל ישראל לא היו מקבלים. אלא, הזקנים קיבלו תחילה, ומשכו כל ישראל אחריהם ועשו אותם להאמין לשמו של הקדוש ברוך הוא. אמר הקדוש ברוך הוא, אף אני עושה להם כבוד, ויהיה גאולת ישראל על ידיהם. שיהיו ישראל שוחטים בישראל על ידיהם של זקנים, שנאמר ויקרא משה לכל זקני ישראל, לפיכך הכתוב ושבחן בישישים חוכמה. אז בעצם עם איזה שאלה מתמודד המדרש? למה משה לא דיבר איתם לפני עצמו? מה? למה משה לא דיבר עם ישראל? למה משה לא דיבר על ישראל? אלא עם הזקנים. למה? לכאורה, מה היה ראוי באמת? מה היה ראוי באמת? שמשה ידבר עם כל עם ישראל. הרי אנחנו מדברים פה על הקורבן שבזכותו, נראה בעזרת השם בהמשך, הם נגאלים. אז היה ראוי שהציווי יהיה ישיר. למה להראות איך הזקנים? אומר לנו המדרש. מה התשובה של המדרש לדבר הזה? למה? הם האמינו לו מתי שהוא בא בשליחות, וזכותם עם ישראל שמע, אז בעצם, אז מה עושים? זה השכר. אבל מה השכר? שבזכותם נגאלים. שהוא עומד מה זה עוזר? מה זה השכר הזה? מה בדיוק השכר הזה? מה היה קורה אם לא היה ככה? אני חושב שנגאלים בזכות רק משה. בזכות משה, ואז מה רוצים לעשות? שיהיה להם הזקנים בזכות מיוחדת, כי להם השפיעו על כל עם ישראל. כלומר, אז בעצם מה רוצים לעשות? אבל שימו לב. מה רוצים לעשות? גם מקשרת. נכון, הייתי אומר לסגור את המעגל. הרי כל הגאולה בעצם בזכות מי מתחילה? בזכות הזקנים. כי הזקנים האמינו. אז מה היה קורה בסוף? הזקנים עשו את כל העבודה, ומי מקבל את כל הצ'פות על הכתף? משה רבנו. הקדוש ברוך הוא לא ככה. הם התחילו להאמין, הם גרו אחריהם, מה מגיע להם? מגיע להם שבסוף נסיים בהם. למה? כי אז בסוף, עוד פעם הזקנים, זה אותם הזקנים שפעם אמרו לנו, אתם תראו, עוד ניגאל. אמרנו לכם. אז אני רוצה, אומר הקדוש ברוך הוא, לסגור את המעגל. שנאמר, בישישים חוכמה. מה הכוונה בישישים חוכמה? מה הכוונה בישישים חוכמה? בגלל שאדם הוא זקן, אז זהו, הוא חכם. זה אוטומט. ה-IQ הולך נו, מה אתה אומר רבי דוד? מה? ניסיון חיים. יש להם ניסיון חיים. ניסיון חיים, נכון. מה ניסיון חיים עושה? נכון. ידוע תדע. זה ככה, זה לא ב-60 חוכמה. אתה צודק, היה להם מסורת. אבל זה לא היה ב-60 חוכמה. פה אנחנו, המדרש מביא לנו פסוק כללי ב-60 חוכמה. כלומר, כשהתורה עשתה את זה, מה עשה משה רבנו בעצם? מה הוא גרם לעם ישראל? שכאילו יפנו הוא העלה את הרמה של הזקנים. נכון, כלומר הוא גרם לעם ישראל לכבד את הזקנים, כי מהרגע שעם ישראל רואה את הזקנים והוא רואה שההנהגה שלהם הייתה הנהגה טובה, העצה שלהם הייתה עצה נכונה, אז הוא מבין, טוב, כדאי ללכת אחרי הזקנים. מה החוכמה של הזקנים? אז אמרת רבי דוד בצדק, ודאי הניסיון. אני חושב שיש עוד נקודה מאוד מאוד יסודית אצל הזקנים. דווקא אצל הזקנים. יש מושג בפסיכולוגיה שנקרא רפריימינג. אני אולי אבטא את זה בבית הצרפתי, אבל הכוונה היא, כן, לשים את הדברים בפרופורציות הנכונות, כן? ומה הכוונה? אנחנו נוטים בחיינו היומיומיים, יש לך איזשהו מאורע, יש לך נגיד פגישת עבודה.
ואז כל כולך רועד ומשקשק על הפגישת עבודה שאולי תקבע את הגורל, נכון? מה קורה אחרי כמה שנים? אתה מסתכל על פגישת עבודה לאחור, ואתה אומר, נו, זה לא רציני, כן? כלומר, אנחנו נוטים, כשאנחנו חיים את הרגע, לתפוס אותו בפרופורציה לא נכונה. להפך, יש דברים בחיים שאנחנו מסתכלים עליהם ככה כדברים קטנים, וכשאנחנו מסתכלים בפרספקטיבה הגדולה יותר, אנחנו מבינים עד כמה הדברים האלה היו משמעותיים וחשובים בחיינו. מה בעצם עושה הגיל? הגיל נותן אפשרות להסתכל על כל החיים במבט מלמעלה. ואז בעצם, כשאתה מסתכל על כל החיים במבט מלמעלה, מה קורה? כל דבר מקבל את הפרופורציה האמיתית שלו. זה בישישים חוכמה. זה החוכמה של הישישים. ולכן לא פלא הוא שהרבה פעמים אתה תראה אנשים כל החיים שלהם עושים כל מיני דברים, פתאום מזכירים, תגידו לך, בני, תעשה תור מצוות, תקפיד, מה קרה? איפה היית אתה כל החיים? אלא מה קרה? דווקא כשבן אדם מתבגר והוא רואה כל החיים במבט, פתאום הוא תופס את הפרופורציות של הדברים. אם כשאתה בגיל צעיר אתה יכול לחשוב שכל העבודה זה הכי חשוב, אחרי 30 שנה שאתה בפנסיה, אתה אומר לעצמך, רגע, שנייה, כל כך חשבתי שזה כל כך חשוב, 30 שנה בפנסיה, אני מבין שהזמן של העבודה בחיים זה זמן חשוב, אבל לא כזה, זה לא העיקרי, זה חשוב. לא כזה משמעותי כמו שאתה נמצא בפנים. פתאום אתה רואה ערך של משפחה, אתה רואה ערך של מעשים טובים. הרבה דברים מקבלים את הערך הנכון. למה? כשאתה בן 90, אתה עבדת 30 שנה, ו60 שנה לא עבדת, אז רגע, אתה רואה שכל הריצה היא לא כזאת משמעותית כמו שחשבת. זה בעצם בישישים חוכמה. ולכן לא פלא שמי הביא את האמונה? הזקנים. כי הזקנים שראו, אמנם גם הם סבלו, אבל אמרו, רגע, תיקחו, תקשיבו. אומרים לכם שהקדוש ברוך הוא גואל אתכם, תקשיבו, יש לכם מה להקשיב. אמנם עכשיו אתם בשיא העבודה, בשיא השיבות, אתם אומרים מה זה יעזור לנו, מה יעזור לנו הזקן הזה? לאט לאט, תקשיבו. וזה בישישים חוכמה. כשמשה רבנו מפנה בחזרה את הזקנים, בעצם זה כדי שהזקנים יוכלו להגיד לעם ישראל, אמרנו לכם, והנה זה יתקיים. כדי שאנחנו נדע להעריך את הזקנים. אז זה המדרש הראשון, וזה בעצם השינוי בין הציווי הראשוני לבין הביצוע. כן. שאלה אחד אדם, אבל המצא יכול לאמץ נקודת מבט של זקן. אני לכן נמי. החז"ל אומרים לנו שלעולם יראה אדם את עצמו, המשנה בעבוד. הביטוי ברח לי, אבל המשנה אומרת שאדם מסתכל על עצמו כאילו מחר הוא מת. שהוא יום אחד יקים. כן, לא שהוא יום אחד, אלא כאילו מחר הוא מת. מה הרעיון? להסתכל כאילו מחר אתה מת. כשבן אדם עומד יום לפני מותו, כל הדברים מקבלים פרופורציות אחרות. מה? לעולם יהיו בגדיך לבנים, נכון, אבל טוב, זה לא הביטוי, זה לא משנה עכשיו, אבל הרעיון הוא, הנה חינמי. אנחנו צריכים לאמץ, תמיד לנסות לאמץ מבט שהוא כמה שיותר רחוק. ואז אנחנו נקבל את הפרופורציות הנכונות. יש לך חבר מאוד מאוד מכניס אותך עכשיו. אתה תסתכל, מה יהיה עוד 30 שנה? איך אני בעוד 30 שנה אסתכל על מה שקורה עכשיו? ואתה תגיד, עוד 30 שנה אני אתייחס לזה כדבר פעוט. אז גם עכשיו אני יכול להסתכל על זה כדבר פעוט. וזה בדיוק הנקודה שהיא ב-60 חוכמה. אתה תריב, אתה רואה ילדים רבים. אתה אומר לעצמך, אבל גם אני רבתי ככה עם אח שלי כשהייתי קטן. נו, זה כזה שטותי, כן? אז אתה רואה ילד עכשיו רב, כן? על מה? על חתיכת נייר. נו, זה כזה שטותי. אבל בדיוק כמו שאתה מסתכל על הילד, תבין, גם הזקן מסתכל עליך ככה. איך אתה רץ, איך אתה חושב שעכשיו אתה הולך לעשות כל מיני דברים גדולים, וחכה, אתה תראה שהדברים שאתה עושה עכשיו
ואתה חושב שהם כאלה חשובים. הם לא, ואת הדברים שאתה לא כל כך מייחס להם חשיבות, הם כן. לכן כן, לאמץ מבט של זקן, וזה בדיוק ב-60 חוכמה. לאמץ את המבט של הזקן. אז איך אני... הזקן הוא עבר הרבה דברים, הוא יודע מה יקרה בדפק. אדם צעיר, הוא לא עבר את כל הדברים האלה. לכן כתוב ב-60 חוכמה, זאת אומרת, נכון וראוי להתייעץ עם הזקנים. זה בדיוק הנקודה. וזה בדיוק מה שקורה בפרשה. משה רבנו שולח את הזקנים כדי שעם ישראל ילמד שיהיה לו מגע עם הזקנים. זה בדיוק הנקודה. עכשיו ברשותכם, אמרתי שנזכיר פה דברים, היות והיום זה בית בשבט, יום הפטירה שזה מור זקני, רבי יוסף משאש, אז נגיד שני דברים קטנים לעילוי נשמתו, שהיא מבחינת ב-60 חוכמה. לא אספר על תורתו, כי רחבה היא מניין, רק רוצה לספר שני דברים קטנים על מידותיו. מידה ראשונה, אני רוצה להראות לכם מה זה רב, מה שנקרא אותנטי. רב נבחר למעלת הרב הגאון, כמו הרב דוד שנוש, הרב העיר נתניה. זה מכתב שנשתלח אליו, שהוא שלח בשנת תשי"ד. מה קרה בשנת תשי"ד? פשוט מה שקרה, אנחנו 6 שנים אחרי הקמת המדינה, ומה שקרה, רבי יוסף אז בגיל תשי"ד, הוא בגיל 63, ובאותה שנה נפטר הראשון לציון, הרב בן ציון מאיר חי עוזיאל. רב נבחר, מכתב כבודו הגיעני במועדו. ראיתי מה שכתב ידידי בעניין הרבנות במקום הרב עוזיאל. בעצם הרב דוד שנוש שלח מכתב לרב יוסף והזמין אותו, בוא תהיה רב, הוא היה אז במרוקו, בוא תהיה רב ראשי בארץ ישראל. כי לא נמצא בארץ אדם ראוי להישב על כיסאו וכבודו נזכר ממני. מזמינים אותו. ודיבר עם הגאון הרב הרצוג, ישמרו השם וכו' על העניין הזה. הוא ביקש ממנו לכתוב לי, לשלוח לו תמונתי בסדר יומי והחיבורים שחיברתי. עכשיו אתם מבקשים שאני אשלח לכם קורות חיים ולהיות מהעומדים למשרזו, במועמדים, למשרזו, וגם להגיש מועמדות וכו' וכו'. תודה לרבית לך ידידי ולעטר את צבי הגאון, כי עלה זיכרוני לטובה לפני ערום מעלת כבודכם. המקום בחסדו יזכירכם בכל טוב סלע, אמן. טוב, ועל גוף העניין. עכשיו אתם מבקשים ממני להיות רב ראשי, על גוף העניין. רחוקה ממני העמדה והערכה בזה, כי הוא כתר שאינו הולם אותי כלל, ומשנאה דרב מאוד מקראי. זה נען שיותר גדולה מהרגל שלי. קודם כל תראו, מי היה אומר היום דבר, מזמינים אותך להיות רב ראשי, לא צריך, לא רוצה בזה. טוב, ומה גם, עכשיו תקשיבו עוד, ומה גם, כי לא ניסיתי ללכת באלה לגדוף אחר השכרה, חלילה, כל ימי בורח מהשכרה, רק הבא אליי בהכרח בהשגחת הבורא, ושישבע מזונותיי ומזונות ביתי בדרך כבוד עם לימוד תורה לשמה, ובכן יסלחו הצדיקים אם לא עשיתי רצונם בזה. זהו. לא מקבל, לא רוצה, זה, ואז כך הוא כותב קורות חיים בקצרה, אבל הוא לא הגיש מועמדות, והרב דוד שנוש, באמת, אני יודע שככה הרב דוד שנוש התקשר אליו וניסה ללחוץ עליו, הוא אומר, לא יקום ולא יהיה, אני לא אגיש מועמדות. אז זה מה שכתוב שולחן אור דרך אגב, כן? שאדם צריך לברוח מהשכרה, לא תמיד רואים שזה מתקיים, אבל ב-60 חוכמה, באמת, אנשים גדולים כן נוהגים כך. לימים הוא נהיה הרב חיפה? לימים הוא נהיה הרב הראשי של חיפה, כן, כמובן, אז הוא התנה שבאמת יהיה לא, הפוך, זה טוב שאתה שואל איך הוא התמנה להיות רב ראשי של חיפה. אז הוא אמר תנאי, שלא יהיה שום מחלוקת על המינוי שלי. אז באמת הוא נבחר אחד, כי הוא היה הפוליטי, אז הוא אמר, אז היה שמה אז, חיפה הייתה עיר, מה שנקרא, עיר אדומה, כן?
אבל בחרו בו כי הוא אמר, אם אני רב, אני רב של כל הציבור, לא עושה הבחנה של שום דבר, ואז הוא נבחר פה אחד. זה היה... שמאלני. מה? כן, היה עיר של... איך נקרא? ראש העיר היה אז, איך קראו לו שם? אבא חושי. אבא חושי, בדיוק. אבא חושי. עכשיו תבינו, היה... רבי יוסף היה כל כך אהוב, שכשרבי יוסף נפטר, אבא חושי הזמין ספרים שלו, אמר אני רוצה לחלק את הספרים שלו לכל העירייה. כן? עכשיו הוא היה מפאיניק שרוף, כן? אבל הוא ברוך השם, הוא הצליח להיות נאהב על כולם, ואיך הוא היה נאהב? עכשיו אני אספר לכם משהו אחר. רבי יוסף היו לו הרבה תלמידים, הוא הכשיר המון אנשים להיות שוחטים ורבנים. והנה, אחד השוחטים שולח לו מפריז, ומבקש ממנו שיכתוב לו כתב סמיכה לשחיטה. מכתבו הגיעני אודות הסמיכה של שוחט ובודק, שנאבדה ממך, וביקשת ממני לשלוח לך העתק אחר. אז הוא ביקש, תן לי עוד... תכתוב לי עוד אישור. דע, כי דבר זה נמנע מכמה סיבות. אני לא אתן לך מכמה סיבות. דבר ראשון, צריך לעמוד תמיד ביושר וכושר. ואתה לא כן עשית. עכשיו מדבר עם תלמיד שלו, כן? לא כן עשית. כאשר שמעתי בהיותי בתלמסן, וגם אחרי כן בבואי הנה בארץ, וסיפרו לי וזלגו עיניי דמעות מההתנהגות שלך. אחר כך. דבר שני, אף הנשאר נאמן לדתו ולכשרותו. אם אמרו עליו בלי התמדה ממלכתו 3 שנים, אי אפשר לחזור עוד אליה. אם לא בעמידה עוד ביקור המבחן והלכות ואימון ידיים. ואתה עזבת יותר מ-20 שנה את העבודה, ואתה חושב לחזור בלי בחינה? יש נועלים. יש עוד כמה סיבות, אחר כך. וזה, אני חושב, זה דבר שגם צריך לשמוע אותו. אמרת כי תשלח לי מנחה. הבנתם? אמרת כי תשלח לי מנחה, כלומר תשלח לי משהו ככה. דבר זה יספיק לדעת ממנו רוע למך. האם דרכי בכך חלילה לקחת מנחה משום אדם? זכור אל תשכח כמה וכמה טובות עשיתי עמך, וכמה מחלוקות עשיתי עם אחרים למענך בעת כשרותך. האם לקחתי מאומה מאביך ואחיך, או ממך, אף בעת שהייתה פרנסתי מצומצמת. ואתה שידעת כי פרנסתי ברווח גדול, ברוך השם, יתברך שמו, אומר לשלוח לי מנחה, אוי שחל, אף במילי דעלמא, אבקשה מהשם למול את עורלת לבך, ואיתה אהבתו ויראתו בלבך. כן? אז, כן, יש לו הרבה מכתבים כאלה, היה אדם נאהב מאוד, אבל זה לא היה על מחיר הישרות, כן? זה בישישים חוכמה, שהדברים שאמרנו יהיו לעילוי נשמתו הזכה, ונזכה ללמוד וללכת בדרכים של הגדולים. אמן. אמן. עכשיו אנחנו חוזרים לעניין שלנו, זו הייתה הפוגה בעניין בישישים חוכמה. מה הנושא שלנו אנחנו עוסקים היום? זה הנושא בעצם של קורבן הפסח. קורבן הפסח הוא קורבן ייחודי ביותר. ייחודי ביותר. מה מיוחד בו? תגידו לי אתם. מצוות עשה ששעליה כרת. מצוות עשה ששעליה כרת, נכון מאוד. עוד דבר מיוחד בקורבן פסח. הוא גם ציבור וגם יחיד. הוא למנויה. הוא גם ציבורי וגם יחיד. נכון. עוד משהו. יש פסח מצרים ופסח דורות. יש פסח מצרים ופסח דורות. עוד משהו. יש פסח שני. ראיתם דבר שיש לו מועד ב' בתורה? אין מועד ב' בתורה. יש מבחן? מה? זה לא מדאורייתא. בגרויות. כן? זה לא מדאורייתא. מה? זהו, אז בבגרויות, זה לא לשבחה יותר מדי של התלמידים, אבל באופן כללי, כן? אין בתורה מועד ב'. יש לך מבחן, צריך לעמוד בו בזמן. נכון? כן? בהרבה מדינות מתוקנות, אין מועד ב'. עכשיו, זה מעודד רשלנות מועד ב'. עכשיו, אבל דווקא בתורה באמת אין מועד ב'. יש רק דבר אחד יש לו מועד ב', מה זה? קורבן פסח. עוד משהו מיוחד, קורבן פסח. קורבן יחידי בתורה שקרב אחרי קורבן התמיד.
אז הרבה פרטים בקורבן פסח. זה מביא אותנו בעצם להתעמק יותר בקורבן הזה. מה אומר הפסוק? ויקרא משה לכל זקני ישראל ויאמר עליהם, משכו וקחו לכם צאן למשפחותיכם ושחטו הפסח. מה זה? לפני שניכנס למדרשים, שכולם עוסקים באותה שאלה, אני רוצה לשאול אתכם, מה קשה בפסוק הזה? מה קשה בפסוק הזה? כ"א, משכו וקחו לכם צאן למשפחותיכם ושחטו הפסח. לא, שחטו זה לשון עתיד, זה רב ההיפוך. שחטו זה העבר. משכו וקחו, נכון. מה זה המשכו הזה? נכון? מה הבעיה? מה זה המשכו? לכאורה קחו, עכשיו תסתכלו, איך כתוב בציווי? ויקחו להם. ויקחו להם. מה זה המשכו הזה? מה שמסביר את ההבדל במשכו וקחו? נו, אתה צודק. למי שיש לו כבר לא רציתי שתגיד את זה, אבל זה טוב שאתה אומר את זה, בסדר. בשטח שלו יש לו כבר בגילה שלו. רש"י אומר, משכו זה מי שיש לו, קחו זה מי שאין לו. נכון, זה לקנות, יפה. בפשט, אתה צודק. רש"י נכנס פה בשאלה הלכתית בעצם בדבר הזה. אבל אני רוצה לשאול באופן כללי, בפשט, מה זה משכו? לייחד. משכו זה לא לייחד, למה זה לייחד? לקוח. בפשטות למשוך, הכוונה למשוך, כן? בפשטות זה משיכה. למשוך. עכשיו, לכאורה, מה זה הקחו אז? קחו זה אותו דבר, מה זה משכו קחו? מה? למשוך ללקיחה. למשוך את הלקיחה. זה הרבה זמן. או, אז אני חושב בפשט, באמת שבפשט, הכוונה היא שצריך לעשות מזה עניין. לא רק תיקחו, אלא משכו קחו. כן, הרמב"ן הולך מאוד רחוק בדבר הזה. הוא אומר, משכו, הכוונה תלכו לארץ גושן ותביאו משם את הכבשים. שהרי, מה? שהרי מה קורה? כשהם עבדו, המצרים, הרי זה לא שלהם. אז לא נתנו להם להכניס את הבהמות הקדושות איתם, אז אישרו את זה בעצם במקומות מרעה רחוקים. אז אמרו, לא, תלכו ותביאו את זה משם. בפשטות, משכו וקחו הכוונה, תעשו מזה, עסק גדול, פרסיה. תעשו מזה גדול, עסק גדול, בפרסיה, תעשו מזה רעש. תעשו מזה רעש. והשאלה היא, למה? למה לעשות מזה רעש? מה העניין הזה? לעשות, משכו, וקחו, מה? למה זה? יכול להיות שהוא גם אומר להם שזה לא יהיה קל. תצטרכו למשוך להשקיע את מאמץ, כי זה לא שלהם בעצם. מצד אחד, מצד שני. אז נראה עכשיו, נראה במדרשים מה באמת, מה זה המשכו הזה? מה באמת, על מה צריך הפגנה? אז בואו נראה. משכו וקחו לכם סוף. אומר המדרש באות ב' הדאות דכתיב בשובה ונחת תיוושעו. תנינא, בכל מתרפאים חוץ מעבודת כוכבים וגילוי עריות ושפיכות דמים. עבודת כוכבים כיצד? שאם היה אדם מישראל חולה, אמרו לו הולך אצל עבודת כוכבים פלוני ואתה מתרפא, אסור ללך וכו'. שורה 22. וכן, 21, סליחה, אחרי הנקודות. וכן אתה מוצא לישראל, כשהיו במצרים היו עובדין עבודת כוכבים, ולא היו עוזבין אותם. שנאמר, איש את שיקוצי עיניהם לא ישכחו. בני ישראל במצרים, מה קורה איתם? הם עובדי עבודה זרה. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, כל זמן שישראל עובדין לאלוהי מצרים, לא יגאלו. לך אמור להם שיניחו מעשיהן הרעים לכפור בעבודת כוכבים. עד דאוד דכתיב, משכו וקחו לכם. כלומר, משכו ידיכם מעבודת כוכבים, וקחו לכם צאן, ושחטו אלוהיהם של מצרים ועשו הפסח. שבעיקר הקדוש ברוך הוא פוסח עליכם, הווה בשובה ונחת תיוושעו. אז שימו לב בטעמים גם של הפסוק, על המשכו יש רביע. נכון? זה אומר שיש הפסקה. הרביע הוא טעם מפסיק. כי אתה קורא, ויקרא משה לזביקו ישראל, הוא אומר עליהם, משכו, וקחו לכם צאן למשפחותיהם ושחטו הפסח. בסדר? עכשיו, איך המדרש קורא? משכו, זה דבר אחד. מה זה משכו?
תתרחקו מעבודה זרה. מה זה ושחטו הפסח? קחו לכם. שאם אתם קחו לכם צאן למשפחותיכם ושחטו הפסח. כלומר, על ידי זה מה אתם גורמים? אתם גורמים למה? לפסיכה. ככה המדרש מבין, נכון? ושחטו אליהם של מצרים ועשו הפסח, שבכך הקדוש ברוך הוא פוסח עליכם. טוב, אז מה המדרש מבין פה? למה צריך הפגנה? להראות שהם כופרים בעבודה זרה. חזרה בתשובה. אז בפשטות, תשובה ונחתי בשוב. ההפגנה פה היא חזרה בתשובה. למה הדבר דומה? תגידו לי דוגמה אולי בחיינו אנו. שיש השפעה ציבורית, זאת אומרת, כאילו, ככל שכולם יעשו, אז אנשים יגידו מה, סתם אנשים, כל האנשים מושכים את ידיהם זה נכון, אבל הייתי... תראה, לכאורה, מה התורה באה להוציא כשאומרת משכו? צריך לעשות בהפגנה. מה התורה באה להוציא? איזה הבנה היא באה להוציא? מה אפשר להבין? קורבן פסח. שמה? מה זה קורבן פסח? יישא ביתו, סלע יישא ביתו. מצווה, נכון. זה קורבן שהוא מצווה. יפה. מה התורה באה לומר? במשכו. שזה גורם להם לעזור. זה לא רק מצווה, זה גם... עזיבת אחרת. זה גם הפגנה. זה לא רק מצווה, זה גם הפגנה. למה הדבר דומה בחיינו אנו? לפעמים יש כל מיני תפילות בכותל, שנכון זה תפילה, אבל זה גם הפגנה. כן? יש לך כל מיני כינוסים וכל מיני אצטדיונים, שזה לא רק כינוס, אלא זה גם לא רק כינוס לתפילה, שם עושים רק תפילה, אבל מה זה בעצם? זה סוג של הפגנה, המעמד הגדול, כן? מה בעצם הדבר? מה העניין? כלומר, אנחנו באים לא רק להתפלל, אלא מה? להפגין לפני כל העולם שמה? השם הוא כן? מעמד הגדול של קבלת עוד מלכות שמיים. אי אפשר לעשות את זה בבית? לא. רוצים לעשות את זה בהפגנה. למה רוצים לעשות את זה בהפגנה? למה עושים את זה בהפגנה? כי זה מחדיר בנו. כי כשאנחנו עושים את זה בציבור, אז אנחנו בעצם, הרגע שאני לא מתבייש לצעוק את זה, אז זה אומר שאני הפנמתי את הדבר לעומק. לכן, אם אני מושך את הצאן, אני לא רק מקריב קורבן. מה אני אומר? אני כופר בעבודה זרה. כשאני מושך את הצאן, זה הכפירה בעבודה זרה. למה? כי אני לא רק מקריב קורבן, וזהו סגרנו את העניין, אלא אני עושה את זה בהפגנתיות. לומר, אני כופר בעבודה זרה. לכן נשכו. מה הפשט שנשכו באמת בפסוק? למשוך. אבל איך חז"ל מבינים? חדלו לעבודה זרה. אז זה בדיוק הפוך. למשוך זה להביא, ומשכו ידיכם עבודה זרה זה להרחיק. אבל בעצם מה אמרו חז"ל פה? הם בעצם מגלים לנו מה הכוונה. בעצם, המשכו, מה עניינו של המשכו? כשאתה מושך את הצאן, בעצם אתה צועק, אני לא עובד עבודה זרה. אני לא שם. כן? זה דבר אחד שאנחנו רוצים בקורבן פסח. עושים אותו בהפגנתיות, כדי להפגין בעצם, אנחנו מאמינים בריבונו של עולם. בני ישראל, איזה עבודה זרה עבדו שם? מה? איזה עבודה זרה? איזה עבודה זרה? הם עבדו את העבודות זרות של מצרים, באופן כללי. זאת אומרת, גם את ה... מן הסתם גם עשה, אבל זה לא חסרים עבודות זרות במצרים. כל דבר. כן, כמו כל דבר עבודה זרה, כמעט כל דבר, כן? מתחיל... השמש, הנילוס, הכל. עבדו, יש להם... ובכלל גם המלכים היו אלילים. גם מלאכים, נכון. אבל בני ישראל, קודם כל, כשאנחנו מדברים על עבודה זרה, זה קודם כל התפיסה של עבודה זרה. כן, זה לא דווקא הפסל. צריכים להבין, אני פעם שאלו אותי שאלת הלכה, שאלו אותי על חיפושית. חיפושית, מצאו חיפושית מאוד עתיקה באיזשהו מוכר עתיקות, כן? ושאלו האם אין בזה חשש של עבודה זרה. לכאורה השאלה נראית תמוהה, נכון? חיפשתי, ראיתי שבעבודה שאצל המצרים הקדומים זה היה עבודה זרה, החיפושית. למה? למה? התשובה היא גדלה בזבל. גדלה בזבל. אז זה כאילו יש מאין. ועבדו. טוב, להלכה למעשה זה בסדר, כי זה עבודה זרה שבטלה לגמרי מן העולם. אבל למה אני אומר לכם את זה?
כי בעצם צריך להבין שזה לא שהם למדו את החיפושית בתור חיפושית, אלא ראו בחיפושית ביטוי של כוח עליון. זה בעצם כל עניינה של עבודה זרה. אתה רואה כל מיני דברים, ואתה אומר, טוב, זה ביטוי מעשי של איזשהו כוח עליון. כן? דרך אגב, מכאן הסכנה של התעסקות בקבלה שלו בזמנם. כשאנשים לומדים על ספירות וכל מיני דברים כאלה, והם אומרים, טוב, זה משתקף, כל מיני כוחות עליונים, זה בדיוק החשש של עבודה זרה. לכן צריך את הזמן הנכון לגשת לדבר. כן, זה, קבלה זה דבר קדוש מאוד, כן? אבל זה בזמנו, בעיתו או בזמנו, שלא יהיה טעויות בדיוק בדברים באלה. עכשיו, ב-60 חוכמה. ב-60 חוכמה, נכון, ב-60 חוכמה, כן? טוב, שבדורות האחרונים אפשר קצת יותר מוקדם, אבל היסוד הוא נשאר נכון, שצריך להיזהר ללמוד את הדברים בצורה נכונה. אז על כל פנים זה עבודה זרה, זאת אומרת, כל מיני תפיסות עולם מוטעות, וזה בעצם מה שהיה צריך למשוך. איך הם משכו את זה? הפגנה. דבר אחר, 26. משכו וקחו לכם צאן. הדאוד הכתיב יבושו כל עובדי פסל. בשעה שאמר הקדוש ברוך הוא למשה לשחוט הפסח, אמר במשה ריבון העולמים, הדבר הזה איך אני יכול לעשות? כי אתה יודע שהצאן אלוהים של מצרים הם? שנאמר, הם נזבח את תועבת מצרים לעיניהם ולא יסכלונו, זה משה רבנו אמר לפרעה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, חייך. עכשיו תקשיבו את הביטוי עד כמה הוא חריף. אין ישראל יוצאים מכאן עד שישחטו את אלוהי מצרים לעיניהם, שהודיע להם שאין אלוהיהם כלום. מי זה להם? שהודיע להם? למצרים. וכן מצינו שעשה, שבאותו לילה היכה בחורם של מצרים, ובו בלילה שחטו ישראל פסחן ואכלו. והיו המצרים רואים בחורם הרוגים ואלוהים שחוטים, ולא יכלו לעשות כלום. שנאמר מצרים מקברים את השם וכו', הרי יבושו כל עובדי פסל. עכשיו, מה השאלה של המדרש הזה? מה השאלה שהמדרש מתעסק? זה קל מאוד. אותה שאלה, כשכתוב דבר אחר, זאת השאלה. כן? אז אותה שאלה, ומה התשובה שלו? מה השאלה אמרנו? למה משכו קחו? כלומר, למה איזושהי הפגנה? מה התשובה? למה הפגנה? להודיע למצרים. להודיע למצרים. כלומר, אם לפני כן זה כדי להחדיר בליבנו, פה המדרש שלנו לא, זה לא כדי להחדיר בליבנו. לעם ישראל זה ברור, לא עובדים עבודה זרה, הכל ברור, הכל נקי. מה הבעיה? זה המצרים. עכשיו שימו לב, זה איום ונורא. זאת אומרת, שעם ישראל לא יצאו ממצרים, כדי מה? הרי אם היית שואל את עם ישראל, אתם רוצים לעשות עכשיו מה היו אומרים? מיד. מה אומרים להם? לא, חכו, שנייה. צריכים לדאוג למי? למצרים. זה התפקיד שלהם. אתם צריכים לדאוג למצרים עכשיו. אתם לא יוצאים כל עוד שמה? כל עוד שאתם לא משכנעים את המצרים שלהם זה אבלים. אז בגלל זה הם נשארים. כדי לעשות הפגנה. מה ההפגנה? מה העניינה של ההפגנה עכשיו? זה לא כדי שאנחנו נפנים, אלא כדי מה? כדי להגיד לשאר העולם, לא, אתם לא בסדר. זה מחאה, כן? למה דווקא את העבודה הזרה הזאת, למה לא משהו אחר? כאילו, יש כמה שאלות. קודם כל, עם ישראל לא אכל בתקופה הזאת בכלל. לא, אתה שואל שאלה מצוינת, אני אענה. רבנו אברהם בן הרמב"ם, טוב מה שאתה עושה, כי אני לא חשבתי להיקשר, אבל זה חשוב ממה שאתה שואל, רבנו אברהם בן הרמב"ם שואל את השאלה שלך. הוא שואל באמת, מה עניין הגדי? עכשיו שימו לב, באיזה תאריך של השנה אנחנו נמצאים? הגדי, הכבש. אמצע החודש. אמצע החודש, ט"ו לחודש, יפה. איזה מזל אנחנו נמצאים? איזה תקופה? זה חודש ניסן. איזה מזל שולט בשמיים? הטלה. מזל טלה. כלומר, יש לך, מהו המזל עכשיו השולט? הטלה. בזמן אחר חושב משהו אחר. ולכן, בזמן הזה, מהו האלוה של מצרים? הטלה. כן? זה הצאן. זה הזמן של הצאן. זה התקופה של השנה שבו הצאן שולט בשמיים.
כאילו עכשיו... וכשלוקחים את הצאן דווקא בתקופה הזאת ושוחטים אותו, מה קורה? אבל המסר הוא לא רק אליו, המסר הוא לכל העבודות האלה שהם עושים. ברור, לכן אני מסביר שזה בעצם, אתה שאלת מה מיוחד בטלה, עכשיו אני אומר, הטלה, כי עכשיו הוא השולט. זה ברור. עכשיו זה לא השולט. היות וזה לא השולט ושוחטים אותו, זה כבר מסר לכל השאר הדברים. בסדר? הסימנים האלה שהם שולטים בשמיים, זה מן התורה? תראה, זה לא קשור למן התורה או לא מן התורה. קודם כל יש לנו מסורת על המזלות. אבל זה דברים שכן, שהם... תראה, כשמסתכל בשנים, אתה יכול לראות את הצורה הזאת או צורה אחרת, כמובן. אבל זה דברים שככה מפורסמים בין אומות העולם. יש לנו התייחסות בגמרא. כן, גם אצלנו יש את זה, אני רק אומר, זה לא דבר שכאילו אתה רואה תמונה של טלה באמת בשמיים. אתה רואה סידור הכוכבים, זה מזכיר איזשהו צורה של איכשהו. הגויים אמרו שכאילו, הסימן הזה הוא שולט בתקופה כזאת. כן, כן. צריך לדעת שאצל הקדומים, אסטרונומיה ואסטרולוגיה לא היו בעצם מדע אחד. היום יש לנו אסטרונומיה, שזה לימוד מדעי של תנועת הכוכבים, ויש אסטרולוגיה, שזה האבנים שמספרים על אסטרונומיה, כן? כל מיני. אבל פעם, אסטרולוגיה ואסטרונומיה בעצם, זה היה בעצם דבר אחד, כן? הפיצול עדיין לא היה, כן? לכן, אנחנו לומדים הרבה מאוד אסטרונומיה עתיקה, בפירמידות יש כל מיני ציורים של השמיים. כלומר, היו עוסקים בתוך פולחן אלילי בתחום האסטרונומי. כי בעצם הכוכבים שולטים. אז בעצם בציווי הזה, קורבן פסח, זה מעביר לעם ישראל את התפקיד שלו. יפה מאוד, נכון? מעצמך, את כל העבודות זרות, יש רק אלוהים. אנחנו רואים פה משהו מדהים, בעצם עם ישראל עדיין איפה? במצרים, עדיין עבדים, עדיין לא קיבל תורה, וכבר מה עושים? תתחיל לעבוד. תתחיל לעבוד, אתה צריך לעבוד, אתה צריך להשפיע, אתה צריך לחנך. זה בעצם הדבר השני. דבר שלישי, משכו וקחו לכם צאן. הדאוד הכתיב פלס ומאזני משפט להשם. לכן מצינו משה ושמואל שווים כאחד, שנאמר, משה ואהרון בכהניו ושמואל בקוראו שמו. בואו ראה כמה בין משה לשמואל. אז מצד אחד משה ושמואל הם באותו דרגה. משה ואהרון בכהניו ושמואל בקוראי שמו. מצד שני, בואו ראה מה בין משה לשמואל. משה נכנס ובא אצל הקדוש ברוך הוא לשמוע דיבור. אז משה כשהוא רוצה לדבר, מה הוא צריך לעשות? ללכת. אצל שמואל היה הקדוש ברוך הוא בא, שנאמר, ויבוא השם ויתייצב. למה כך? מה ההבדל? למה משה צריך ללכת ושמואל באים אליו? כך אמר הקדוש ברוך הוא, בדין ובצדקה אני בא עם האדם. משה היה יושב ומי שהיה לו דין בא אצלו ונידון, שנאמר וישב משה לשפוט את העם. אבל שמואל היה תורע בכל המדינה ומדינה, ושופט כדי שלא יצטערו לבוא אצלו, שנאמר והלך מדי שנה בשנה. אמר הקדוש ברוך הוא, תשימו לב, כמה הדברים הם חריפים. אמר הקדוש ברוך הוא, משה שהיה יושב במקום אחד לדון את ישראל, יבוא אצלי לאוהל מועד לשמוע דיבור. אבל שמואל שהלך אצל ישראל ביערות ודן אותם, אני הולך ומדבר עמו. לקיים מה שנאמר, פלס ומאזני משפט לשם. וכן רצינו ביהודה, אשר הציל 3 נפשות עברו 2 בניה מן האש, יצא הקדוש ברוך הוא 3 בניו מן האש, והם חייהם של עזריה. אבל וכו'. וכן במצרים, היו משעבדים ישראל 80 שנה. והיה המצרי הולך במדבר ותופס עיל וצבי ושוחטו, ושופט את הסיר, ומבשל ואוכל, וישראל רואים ולא תואמים. כן, אנחנו דווקא באורח חיים, אנחנו נסיים בסימן קס"ט. יש הלכה שכשישמש הסעודה, חייבים לתת לו לאכול, שלא יראי כולם אוכלים, והוא רעב. שנאמר, ושבטנו על סיר הבשר, ואוכלנו לחם לשובע. לא כתיב ואוכלנו מסיר הבשר, אלא משבטנו, שהיו אוכלים לחמם ולא בשר. כלומר, המצרים היה
מה זה בשבטנו אסיר הבשר? ישבנו ליד, הרחנו את הריחות, אנחנו אכלנו רק את הפיתה, את העל האש המצרי שמר. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתם זינקתם את בניי בבשר שהייתם אוכלים ולא הייתם נותנים להם, אף אני אעשה לבניי שישחטו את הצאן שאתם משתחווים להם והם אוכלים ואתם נמסים. כלומר, למה עושים פה הפגנה? מידה כנגד מידה. כן, אבל מה העניין? מה שנקרא? להוציא להם את העיניים. להוציא להם את העיניים, כן? עושים היום הפגנה, תראה, אנחנו עושים קומזית, תחשבו על הקומזית של קורבן פסח, כן? יש לך, זה צלי, כן? זה לא מבושל, זה צלי, ואיך צולים אותו? שלם, כלומר, יש לך ריחות, כל מצרים מריח על האש. מי אוכל? לא, זה חג רק ליהודים. כן? זה חג, מה? הם גם רואים את הם רואים, עושים את זה הישג גדול, והמצרים לא אוכלים והיהודים אוכלים. למה זה אומר המדרש? למה? מה העניין? בכוונה. להוציא להם את ה... צדק. כן, אבל מה מידה זה? כנגד מידה. זה מידה כנגד מידה. עכשיו, מה העניין של מידה כנגד מידה? נכון שיש צדק במשדות. להראות שיש... להוכיח אותם על מה שהם עשו. בדיוק, כלומר, הרבה פעמים אדם הוא לא מבין מה הוא עושה, כל עוד שלא עושים, כל עוד שלא עושים לו, הוא לא מבין מה הוא עושה, כן? יש מעשים, שקראתי פעם מעשה נחמד, היה שופט אחד, הגיע בן אדם נשפט, הגיע לבית משפט, צריך להישפט. על מה? כי היה בן אדם אחד, הוא זרק אבן באמצע הלילה על מכונית. אז הביאו אותו, למה זרקת אבן? וזרקתי אבן כי הוא רצה להעיר את החבר שלו, היה 3 בבוקר, צפר. ואמרתי לו, תפסיק. והוא המשיך לצפור. אמרתי לו, בבקשה, אני ישן. הוא המשיך לצפור. בסוף היה לי איזשהו אבן, לא אבן, כאילו איזה צלוק בבית, לקחתי, זרקתי לו לאוטו. מה? ואז, לביש מזל, זה פגע בשמשה, וזה פצע אותו. טוב. אז מביאים אותו לבית משפט, זה יום נידון, וכל התקשורת, למזלו הטוב, התחילה להתאפס על המקרה, יש יותר מדי אלימות במדינה, תראו לאן הגענו, והוא רואה שהשופט מיום ליום, הפנים שלו נהיות יותר ויותר חתומות, בגלל הלחץ התקשורתי, שהתקשורת דורשת צדק, כן? דורשת דם, כן? צריכים למצוא את הקורבן של הבן אדם. הוא נכנס ככה, כשמגיע בסוף הבקשות, כמה לבקש, הקטגור מבקש 5 שנים מאסר בפועל. והוא רואה שככה השופט ככה מהנהן בראשו. טוב, חוזר הביתה, והוא כולו שבור, והבן שלו אומר, אבא, מה קרה? הוא אומר, תשמע, אני רואה שהשופט, מה שנקרא, גמר בליבו, מה לעשות איתי. טוב, הבן אומר לו, אבא, אל תדאג, בעזרת השם, יהיה בסדר, אבא, אל תדאג. טוב, למחרת מגיע שלב מה שנקרא פסק דין, הוא בא, הוא מתייצב לפני השופט, והשופט מגיע ככה, טורט עיניים וככה. ואז השופט קורא ככה וזה, פלוני זוכה לגמרי. הילד הולך לצפור. מה? פלוני זוכה לגמרי. חוזר הביתה, ניסים, מה קרה? הבן שלו חורם, העיר אותו, תקום, תראה איזה נס, תקום, מה קרה? השופט זיכה אותי, אבל למה אתה ישן? תשמע, אני אספר לך למה אני ישן. כל הלילה ראיתי שהשופט הזה לא מבין איפה היית נמצא. פשוט הלכתי כל הלילה וגמרתי גמרתי עם הצופר, כן? אז כנראה שהשופט בסוף ירד לו האסימון, מה יכול לגרום לבן אדם שמעירים אותו כל הלילה וצופרים לו? המבין יבין. הרבה פעמים זה בדיוק מידה כנגד מידה. לא הבנת את הסיפור? יש הסבר בסוף. השופט פתאום מבין, ירד לו האסימון, מה? כי גם אותו יזרו, כן? מה? אז הנקודה היא, זה בדיוק זה. זה מידה כנגד מידה. זה מרחמיו של הקדוש ברוך הוא מידה כנגד מידה. זה מרחמיו. כי היה יכול להיות שאנחנו, כמו שאתה עובר באדום, כן? אז מה נותן לך השוטר? נותן לך קנס. אין לו קשר
קשר הקנס עם מה שעשית. כלומר, הוא לא דווקא גורם לך להבין את המעשה שלך ולחזור בתשובה עליו. מידה כנגד מידה זה מרחמיו של הקדוש ברוך הוא לשים אותך במצב שאתה שמת את האחר, כדי שתבין על בשרך מה המשמעות של המעשה שלך. המידה כנגד מידה זה בעצם הקדוש ברוך הוא מושיט לנו את ההזדמנות לחזור בתשובה על המעשים שלנו. אז לכן קורבן פסח עניינו לפי זה, מה זה? להראות איך הקדוש ברוך הוא שופט צדק. שופט צדק. וגם צד שני רוצה בתיקון העולם. בתיקון העולם, יפה. בבריאות. אז בואו נסכם מה שראינו. ואנחנו על ידי זה ננסה לענות לשאלות ששאלנו. שאלנו מה מיוחד בקורבן פסח. שימו לב, באמת קורבן פסח בכל הדורות זה ההפגנה הכי המונית שיש בעם ישראל. בכל הדורות מגיעים כל ישראל, כי זה קורבן שיש עליו כרת, מגיעים כל ישראל לירושלים ועושים לך קומזית שיום העצמאות זה קטן עליו. זה לא פסח, זה כל הרגעים. לא, רק פסח. בכל הרגלים אין חובה לבוא ולהקריב קורבן כל אחד ואחד. פה כולם חייבים להקריב את הקורבן. קורבן חגיגה. כן, יש קורבן חגיגה, אבל זה לא באותה דרגה כמו קורבן פסח. זה כל אחד בזמן שלו. מה? זה כל אחד, קודם כל יש לך כל הימים, זה לא בשעה אחת קבועה, וזה לא אותו חיוב לאכול, כן? בקורבן חגיגה, אז נשים פטורות. פה כולם חייבים. כולם. אז יש לך בכל ירושלים הפגנה המונית. מה עניינה של ההפגנה הזאת? ולמה באמת בן אדם שפספס קורבן פסח צריך להביא קורבן שני? כי באמת, אם אנחנו מתבוננים בעצם מה שהמדרש מסביר לנו, כל יסודות התורה תלויים בקורבן פסח. בעצם קורבן פסח, ההפגנה של קורבן פסח, זה דבר ראשון, משכו ידיכם מן העבודה זרה. אנחנו בעצם אומרים, אנחנו לא מאמינים בעבודת אלילים. דבר שני, לעם ישראל יש תפקיד לא רק שהוא יאמין, אלא מה גם? אלא להיות אור לגויים, כן? ללמד את כל העולם. זה אחד מיסודות, כן? מהדברים הכי יסודיים בתפקידו של עם ישראל. דבר שלישי, מה מבטא קורבן פסח? בעצם את זה שהקדוש ברוך הוא משגיח בעולם. כי מידה כנגד מידה זה בעצם בדיוק מראה לך שלא רק שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אלא הוא מצוי בו ומשגיח ויש דין ויש דיין. ולכן קורבן פסח הוא בעצם קורבן שהוא לא קורבן. מצד אחד זה קורבן כמו כל שאר הקורבנות, זה אחד מהמצוות, אבל זה לא קורבן כמו כל שאר הקורבנות. זה קורבן שהוא בעצם בא לבטא את היסודות של האמונה. לכן לקורבן הזה, קורבן יחידי, הוא קרב אחרי קורבן התמיד. זה קורבן ששמים עליו את כל הפוקוס. כולם מקריבים אותו, כל הזמן. מי שפספס, לא. כולם יביאו. יש אפילו דעה בגמרא, מחלוקת בגמרא. אבל יש דעה בגמרא שמי שהיה טמא בפסח ראשון או בפסח שני, אז בפסח שני הוא יביא אותו למרות שהוא טמא. כלומר, פסח שני חייבים שכל ישראל... כן, ראינו את זה בזכיומי, לא מזמן. כן? קורבן פסח זה קורבן שכולם חייבים להביא אותו. לא יידח ממנו נידח. ולמה זה? כי זה לא כמו הקשר הקורבן. זה קורבן שכל עיקרי האמונה תלויים בו. יהיה רצון שאנחנו נזכה בעזרת השם בקרוב להקריב לפני הבורא מן הזבחים ומן הפסחים. ברוך ה' לעולם. אמן.